יצירת כרטיס מאסטר. בכדי ליצור כרטיס מאסטר ניכנס לתוכנה OnPortal באמצעות הרשאות של משתמש שרשאי להכין כרטיס מאסטר. בלשונית ה-Maintenance נבחר ב-Master Users ונלחץ על Add בכדי להוסיף אחד. נקליד את שם המשתמש. כאן בחרנו בשם אבי לדוגמה. נבחר את הקינג הרלוונטי, אם הוא General Manager או Housekeeping. נאשר הרשאות עד לתאריך מסוים. נבחר אם אנחנו רוצים לתת לו Privacy או Office Function. לאחר מכן נלחץ על Save. ולסיום נלחץ על Encode בכדי לקודד את הכרטיס. בשלב זה נניח את הכרטיס על המקודד עד לקבלת האישור הסופי.